רב עמוד ב' כמה שורות לפני הנקודתיים. אני חלמן דאמר קול גדול ולא יסף. אני חלמן דאמר בכלל ופרט המרוחקים זה מזה, אם דנים אותו בכלל ופרט שפיר. איפה? אלא למן דאמר דנים מה היית למימר ליד תוספות אבל בטרי דנים. אפשר להתחיל? אתמול למדנו שאין מוקדם ומאוחר בתורה. הגמרא אומרת אין מוקדם ומאוחר בתורה. הגמרא הביאה ראייה גדולה מספר במדבר. ספר במדבר קוטע מדבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד בשנה השנית באחד לחודש השני. איזה תאריך זה? בלפיה. בפרשת בהעלותך תוהי דבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש הראשון. אלף ניסן. אלף ניסן. זה כתוב בפרשת בהעלותך, ומה שנאמר באלף אייר נאמר בפרשת במדבר. שתי פרשיות לפניכם. איך זה? אין כאן, הגמרא הביאה להיה, שאין מוקדם. נכון, אבל כתוב בחודש הראשון. נכון, אין כאן. זה בניסן, זה בניסן וזה באייר. וזה ב... למה מכאן היה שאין מוקדם ומאוחר בתורה? הגמרא הביאה גזירה שווה, במדבר במדבר, כמו שזה באלף אריאל, גם זה באלף. זה גזירה שווה. אז מזה הגמרא הביאה ראייה, מוקדם ומאוחר. השנה השנית. שאלה לך? אני מתקבל או שצריך גם קורסון? שואל את הגמרא. והגמרא הביאה... קורסון עם ריקים. הגמרא הביאה עוד ראייה. הרי יש לנו 13 מידות שהתורה נדרשת. ואחד מה-13 מידות שהתורה נדרשת זה כלל ופרט. כלל ופרט אין בכלל אלא מה שבפרט. כשיש כלל ואחר כך פרט, כמו שהתורה אמרה, איש כי יקריב, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אז איש כי יקריב, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה, בהמה זה כלל. אז הוא אומר מן הבקר ומן הצאן, פרט. כלל ופרט. הבהמה זה כולל את הבקר והצאן? בהמה זה שם כולל. אמר לך אבל מן הבקר ומן הצאן, זה פרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. אז אם נגיד שאין מוקדם ומאוחר בתורה, אז איך אתה דורש כלל ופרט וכלל? אין מוקדם ומאוחר בתורה. אז יכול להיות שמה שהכלל נכתב לפני כן, זה סתם. איך זה קשור? אז זה קשור למה? לזמנים, כלל ופרט וכלל, זה בלי קשר לזמנים. מה שאתה רואה כותבת לפני כן, זה לא ראייה למה שאתה רואה כותבת אחרי זה. לא, לא לזה התכוון. אלא למה? אני יכול לכתוב לך דברים שלא בסדר כרונולוגיה, זה לא קשור. כבר אין לנו הבדל, אם אני אומר שאין מוקדם ומאוחר בתורה, אז אין הבדל. הגמרא מתרצת שיש הבדל בין אם זה בעניין אחד לבין אם זה בשני העניינים. אם זה בעניין אחד, באמת יש מוקדם ומאוחר. אם זה בשני העניינים, אז אין מוקדם ומאוחר בתורה. אם זה בעניין אחד, כמו אדם כי יקריב מכם קורבן להשם מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, אז זה עניין אחד, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, אז זה באמת, ויש מוקדם ומאוחר, כדי שיהיה לי כלל ויהיה לי פרט. אבל אם זה בשני העניינים, בשני המקומות, אז באמת אין כלל ומאוחר, אין מוקדם ומאוחר בתורה. לדוגמה, מה אני אשכח? אותו דבר יש בשני מקומות. כמו הסדר הכרונולוגי הזה שדיברת עליו. דיברנו על
על המשכן, על המניין שהיו צריכים למנות את עם ישראל במדבר, לבין מה שהיה בפרשת בהעלותך, מצוות פסח שני. אז זה היה בניסן, זה היה באייר. והתורה כותבת קודם את אייר, אחר כך כותבת את ניסן. בסדר? זה לא משנה. זה אין מוקדם ומאוחר בתורה. שואלת הגמרא, אני אחל למאן דאמר, כלל ופרט המרוחקים זה מזה, אין דנים אותו בכלל ופרט, שפיר. אלא למאן דאמר, דנים, מה היכא למאמר? אומרת הגמרא, בשלמה, אם נאמר שכלל ופרט שמרוחקים זה מזה, לא דנים אותם בכלל ופרט, אז בסדר. אם יש כלל ופרט שהם רחוקים אחד מהשני, אז לא דנים אותם בכלל ופרט וכלל. שהתורה כותבת דבר שהוא כולל. ואחרי זה התורה כותבת פרט. דווקא פרט מסוים. אז יש לי, זה לא סתם שהתורה כתבה ככה. יש סיבה לזה. אבל אם נאמר שכלל ופרט, גם אם הם רחוקים אחד מהשני, אז דנים אותם בכלל ופרט, כמה זה רחוק? כמה זה רחוק? אז הנה אתה רואה שאפילו שהם רחוקים אחד מהשני, אז דנים אותם בכלל ופרט וכלל. איך? כגון מה? התורה כותבת, בפרשת משפטים, קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. קביעה זה מחוות אש. אדם שעושה ואם אסון יבן, נתתה נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן. קביעת אש. קביעת אש זה מחוות אש. אבל במחוות אש הזאת, יש פעמים שנצרר שם אדם, מתחת החור ולא יצא החוצה, ויש פעמים שזה קביעה אבל בלי שנצרר אדם ויצא החוצה, זה סתם צער בעלמה. אז בהתחלה התורה כותבת קביעה תחת קביעה, זה כלל כל קביעה, בין אם יהיה שם מחוות, בין אם יהיה שם חבורה, בין אם לא יהיה שם חבורה. אחר כך התורה אומרת חבורה תחת חבורה, אבל התורה לא כתבה את זה צמוד, התורה כתבה קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. אז אנחנו דורשים קביעה תחת קביעה זה כלל, חבורה תחת חבורה פרט. אין בכלל אלא מה שבפרט. אתה יודע על איזה קביעה יצטרך לשלם? דווקא קביעה כזאת שיש בה חבורה. אבל זה לא כתוב אחד ליד השני, זה כתוב בתחילת הפסוק, זה כתוב בסוף הפסוק. אם נגיד שגם כלל ופרט שהם רחוקים אחד מהשני דורשים, אפשר לדרוש כלל ופרט, אז רגע, אבל נגיד אין מוקדם ומאוחר בתורה. אז אם אין מוקדם ומאוחר בתורה, אז איך אתה יכול להגיד לי שהכלל הוא קודם ואז אין בכלל אלא מה שבפרט? הרי אין סדר, זה בסתם נכתב ככה, זה קודם וזה אחרי זה. זה עכשיו הגמרא שואלת, קביעה זה כלל? כן, כל מחוות אש, כל מכת אש, בין אם יש חבורה, בין אם אין חבורה. רגע, והסמיכות צריכה דווקא באותו פסוק? הנה, זה כתוב בה... לא, לא דווקא, גם אם זה במקום אחר. כן, לא, אבל זה... באמת פסוק, זה פסק מנהל. יש פצע תחת פצע. אין מה, אבל זה באותו פסוק. זה לא משנה. אני יכול לדרוש מבראשית לזאת ברכה? אבל יש במקום אחר שכבר דורשת לגבי חמץ. אז למדנו שהיה ממש שיש ימים, שיהיה ממש שביעים, שבעת ימים. נכון. זה דברים לא סמוכים, לא אותם סמוכים. נכון. מצוין. זה גמרא בזוכה, בדווקא זין, למדנו את זה. מצוין. שואלת הגמרא, איה כי... אלא למאן דאמר דנין, מה איכא למאמר? אומרת הגמרא, אפילו למאן דאמר דנין, הנמילא בחד העניינה. אבל בתרי ענייני אין דנים.
גם מי שאומר שאם זה כלל ופרט שהם מרוחקים, שהם מרוחקים, דנים אותם דווקא בכלל דבר אחד. דווקא אם זה עניין אחד. אם זה עניין אחד, כמו למשל קביעה וחבורה, זה שניהם עניין של קביעה. אז אני אומר, כשהתורה כתבה קודם קביעה ואחר כך כתבה חבורה, היא בדווקא כתבה את זה. כן. אפילו שהם רחוקים אחד מהשני, אבל התורה כתבה בדווקא בסדר הזה, כדי שנוכל לדרוש בכלל ופרט. טוב, בזה סיימנו את הסוגיה של מוקדם ומאוחר בתורה. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה אמר רב, הבודק צריך שיבטל. הבודק, למדנו במשנה, אור ל-14 בודקין את החמץ לאור הנר. אז למדנו שיש מצווה לבדוק את החמץ. בא רב יהודה ואומר, בנוסף לזה שהוא צריך לבדוק את החמץ, הוא צריך גם כן לבטל. למה? למה צריך לבטל את החמץ? למה לא מספיק הבדיקה הזאת שאנחנו עושים? אם הוא שכח, נעלמו לו כל מיני חתיכות בבית. קודם כל לבטל מדאורייתא. מה? הביטול הזה מדאורייתא. אבל... לא. יש קודם כל לא לבטל, ואחר כך העושה לא זה. לא הייתה מספיק ביטול. העושה לא זה הבדיקה. עושה לא ראה, הוא לבנה. אז זה מה שלמדנו כבר בתחילת המסכת. הבאנו את הר"ן, שהר"ן כותב... שהתורה אמרה, תשביטו, היינו, או בביטול, או בבדיקה וביעור. או זה, או זה. ביטול יותר טוב. או בביטול, ובלעור גם וגם. או בבדיקה וביעור. או שתבדוק, מה שתמצא תשרוף. מה שלא מצאת, אתה לא מקבל כלום. לא צריך לעשות כלום. אבל כאן בא רב יהודה ואומר, הבודק צריך שיבטל. לא מספיק, לא מספיק רק הבדיקה, הרי בבדיקה אתה יוצא ידי חובה, מה שהתורה אמרה, תשביטו שאור מבתיכם. התורה אמרה, תשביטו שאור, על מה התורה מתכוונת? מה שהוא לא ראה, מה איתו? על מה שראיתי או על מה שלא ראיתי? מה שראיתי. מה שראיתי, ביטלתי. ושרפתי את זה. ומה שלא ראיתי? אבל זה הביטול. לא ראיתי, אין לי. חיפשתי. אבל לא ניתנה תורה למלאכי השרת. אבל שיבדק. בגלל זה יבטל? זה הביטול אבל, זה חשש, הוא יעבור, לא יבוא למוצא. שוב זה אחורה, מה הסיבור? אתה מדבר ל-14, זה הביטול, לא? לא, הבדיקה, אנחנו הולכים לעשות מצווה של תשביטו שאור מבתיכם. זה הביטול, הביטול בלב. זה עוד לא מבטל. מה שאנחנו עושים היום? לא, בלילה. כשחכמים תקנו, מה חכמים תקנו? לבדוק את החמץ? רק בדיקה. אחרי זה הוסיפו עוד ביטול. הבדיקה זה... מהתורה, או בדיקה, או ביטול. או שתבדוק בלי לבטל, או שתבטל בלי לבדוק. תשאיר את הבית ככה, עם הביסקוויטים שלו, עם החמץ שלו. ביום י' תגיד, כל חמץ שיש ברשותי, הבטילו לי הפקר כעפרה דהרמה. מהתורה זה מספיק. אבל חכמים הצריכו את שניהם. למה? זה עכשיו, הגמרא שואלת. למה חייב? מה? חייב? חייב. אז למה אצלי? אז מה אני אגיד? תמדיש? לא. זהו, מה הבדל? למה רב יהודה אמר רב? הבודק צריך שיבטל. מה איתה אמה? הנה אם המשום פירורין, הלא חשיב. חיטי מה כיוון למה פירורין? מה אתה אומר? הנה אם המשום פירורין... לא חשיב. מה זה לא חשיב? לא חשוב, הם לא כזית, פחות מכזית. אין מהם חשובות, ואז הם לא נחשבים לכלום. אבל הם לא חשובים. ובמילא הם לא חשובים. לא חייבים. לא צריך לבטל אותם בכלל. אין להם חשיבות. וכי תאימה. כיוון דמינטר לרו, אגב, בתה חשיבה. אולי אני אגיד, כיוון שהפירורים... אחר כך, אחר כך, פנחס. וכי תאימה. בסדר גם לי, יש משהו לא מובן. לא, הוא לא הבין את העניין הזה שיצריך.
אחר כך אני אסביר לך, טוב? הצריכו, הכוונה היא חייבו. בסדר? שואלת הגמרא, מחיתה עם הכוון דמינטר לו אגב בית החשיבה, מה הגמרא שואלת? שהוא שומר אותם אגב בבית, אז זה עכשיו דבר חשוב. היות והפירורים האלה נשמרים אגב הבית, כשהוא נועל את הבית, אז הפירורים האלה גם כן נשמרים בתוך הבית. נשמרים לא ברסטנות, לא אכפת לנו. או, זה הגמרא שואלת. אבל אולי הייתי אומר שהסיבה שצריך לבטל זה בגלל הפירורים האלה. מה זה נשמע? יש דוגמה אחרת, יכול לא לשמור אותם. מה? זה יוצא ככה, זה... יופי, אז זה יוצא ככה, ולכן מה? לבטל. לא. לא, אז אולי אני אגיד שכיוון שהפירורים האלה נשמרים בבית, אז יש להם חשיבות, זה לא הפקר שכל איזה בעל חי יבוא ויכול לאכול את זה. זה חשיבות. אולי אני אגיד, אולי. אומרת הגמרא, לא, אי אפשר להגיד ככה. למה? והתניא, והרי ראינו בברייתא. סופי תאנים, משמר שדהו מפני ענבים. סופי ענבים, משמר שדהו מפני משקעות, מפני... מקשעות. מקשעות, מפני מדלעות. בזמן שבעל הבית מקפיד עליהם, אסורים משום גזל וחייבים במעשר. בזמן שאין בעל הבית מקפיד עליהם, מותרים משום גזל ופטורים משום מעשר. יופי. בן אדם, הרי הכלל, זה משנה הראשונה במסכת מעשרות. כלל אמרו במעשרות. כל שהוא הולכן ונשמר, וגידולו מן הארץ, חייב במעשרות. דווקא אם הוא נשמר, אבל אם זה הפקר, פטור ממעשרות. הפקר פטור ממעשר. עכשיו... בכלל גם לא בלי ברכה? כלום, שום דבר. הפקר פטור ממעשרות. עכשיו... סתם, הפקר פטור ממעשר. גם זיתים עכשיו, שטח של זיתים אתה רוצה לבדוק? לא הפקר. הפקר, הפקר, מספר להם. לא, פטור. גם אם אני עכשיו... אצלי בבית משהו שחייה במעשר ואני מפקיר אותו יותר ממעשר? חייה במעשר, שסליחה הוא כבר התחייה. מה זה פטור במעשר? הגדרות שלא נתחיל. אם החקלאי החליט בשוק ומוצא סוף היום, מי שרוצה שעבור את ככה, אני חייב לעשר. זה לא כזה... זה לא כבר... כשאני יודע להגיד. גמר המנחה, התחייב מעשר, התחייב, התחייב. נכון, אבל מי שכתב מעט. כמו למשל הסברסים שהם גדלים ככה בשטח הפקר. כמו בשמיטה שמשתה הפקד העצים. ואתה לא יכול לפעול כל השנה את העצים שלו. לקחת את שתי עדים, להגיד לעצים שלי מופקרים בגינה, מי שרוצה יקח. אני לא זאת מי שרוצה לוקח. מי שירצו שיקח, מי שיקח. כאילו בהפקר שזה שם. נגיד, שם שלט. למה אם אני מפקיר בפני שתיים, לפני שאני מטיל את הכתיף? הנה, אפיל פסיקה את זה, עשינו את זה שם, יאללה. אני בא אפילו לעד שלי,
על כל פנים, בוא נחזור לעניין שלנו. זה מהימים שהיית מבריז, אה? בן אדם שיש לו עץ תאנים בבית. ובסוף, התאנים שמתבשלות בסוף, זה כבר תאנים רעות, הוא לא רוצה אותם. זה נמצא אצלו בשדה, אבל הוא לא רוצה אותם. אז הנה, מכאן אנחנו נמצא ראייה למה ששאלתם מקודם. התאנים נמצאות בשדה, אבל הוא לא רוצה אותם, הוא מפקיר אותם. בשבילו זה הפקר. אבל השדה עדיין שמורה. בשביל, כי יש לו בשדה ענבים. הסופי תאנים האלו, אפילו שהן נשמרות אגב זה שהוא שומר על הענבים, אבל כיוון שהן הפקר, הן פטורות ממעשרות. זה סופי תאנים ומשמר שדהו מפני הענבים. הוא עדיין שמר את השדה מפני הענבים. אבל תשאל אותו מה עם התאנים? הפקר, מי שרוצה שהוא ייקח. אז למה שאני חושב שצריך לעשות? אז מופקר העצמו, זה? רגע. סופי הענבים ומשמר שדהו מפני מקשעות ומפני מדלעות, בזמן שבעל הבית מקפיד עליהם, אסורים משום גזל וחייבים במעשר. אבל בזמן שבעל הבית מקפיד עליהם, מותרים משום גזל, אין לזה משום גזל, ופטורים משום מעשר. גם הסופי הענבים או הסופי תאנים. בקיצור, דבר שבעל הבית לא מקפיד עליו. אפילו שהשדה משתמרת אגב דברים אחרים, אבל כיוון שהוא מפקיר את זה, זה הפקר. וזה פטור ממעשר. מה הדבר הראשון? יש שטחים של הענבים. זה היינו חושבים לך. מה? יש שטחים של הענבים שגמרו כבר לפטור. יש, איך זה נקרא? קטנים שלא... בוסר? מילות. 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 יש שקולות כאלה של 4-5 ענבים שהם נשארים הרבה זמן. הגרים. כן. לא, נשאר הרבה. אני אמור לכתוב את זה. אם אני הולך ואוסף עוד כמה קילו ואני יכול לאכול את זה ככה, בלי לאסף, בלי כלום. זה הפקר? כן. אדם גם בדעות גם לכתוב את זה לפני חודש. זהו, הוא לא בא לקחת יותר. לא הפקר, לא הפקר. הוא מפקיר את זה? רגע, לא הפקר. לא הפקיר. רגע, לא שענה מיהוש, הוא יודע. הוא מקפיד. מה? הוא מקפיד. זה מפריע לו לך, שיש לך... לא, זה נשאר, זה מתייבש על העת. ויודעים שאנשים רוצים להושיב. לא, אבל הוא לא רוצה להשיג את זה להציג. הוא לא רוצה. הוא מקפיד. מה הוא שלא רוצה? אז הוא מקפיד, אז הוא צריך לעשות. אז זה גזל. לא גזל. הוא לא גזל, הוא מקפיד. כן, הוא מקפיד, זה גם גזל וגם צריך המעשר. אם הבעלים זה גזל וגם צריך. אז לחייב במעשה. אם הבעלים לא מקפיד, הוא מפקיר את זה. זה פתאום במעשה. הוא לא מפקיר. הוא לא מודע שיש לו. הוא לא אומר אני מפקיר בזה, אבל... מהסתם, הוא לא רצה אחר, הוא לקוח, הוא לא יגיד לך גם לא. עדיף לא להיכנס לך. הפקר פתור.
תגיד לו, בוא תפקיר את זה. לימוד. אז בוא נעד שהוא נמצא בישוד הציבורית נגיד. הוא לא שייך לזה. כן, עץ תמרים פה, עכשיו יוציא תמרים, אני יכול לקחת אותם הביתה ולאכול? סביר שכן. איך כן? איך כן? איך כן פתור עם הרסל? בכל פנים אבל ראינו. שכאילו... על הענפים פה מקפידים המושב. מה מקפידים? שלא לגזום אותם לגלל. אורי שטיין, שאולי שטיין. יש לזה בעיים, או שזה הפקר. עכשיו, נהיה כמו בעירייה, לא רואה לקצוץ מהעצים ב... אתה לא לקצוץ כמו בעירייה. אתה קצוץ יפים, שלא. זה הפקר או לא הפקר? אם זה הפקר, אז הכל תיקר. אני הפקר, אני הפקר. עושה את זה בשביל כשירות לציבור, בלי כסף. אני הפקר, אתה לא תיקר. מה זה שים זה? רק בשביל זה. כן, אבל לי אסור לקצוץ. שוב לקצוץ כדי שלא תזיק את העת. כדי שלא... שלא יהיה פה ג'ונגל, שיבוא. בסדר, למה אני עושה את זה קצור? יש לך עת, אני אשים את זה. לא, אני אומר, נגיד אביה לפקיר עץ, אני יכול לבוא עם טרקטור להרים לו את כל העץ? לא, פתאום. הוא מפקיר, כן? הוא מפקיר את הפריז'ר. למה? זה מפקיר את כל העונה, לא לכל השאר. מה הפקיר פה? הוא מפקיר את העץ. מה הוא מפקיר? תשאל אותו. הוא אומר, כל השדה פה יפקיר, לא גילה. זהו, הולך לטוב, הולך למינהל מקרקעי ישראל. זהו, דני, אני אומר. לא מפקיר שום דבר, לא יכול להגיד. הוא בן 13, הוא מגיע מספיק... מותר להרוס את העץ? מותר להרוס את העץ? אנחנו עושים עושים בבא משהו בהרס את העץ. אנחנו חייב אותו על המחיר של העץ ש... מפקר, דרך תחייב אותי. כן, אבל אם היית בא ושואל אותי, היית אומר לך, הפקר אותי, ידעת שכל אחד ירצה להשתמש בפירות שלהם. לא יודעת, לא תקבל. אתה לא מפקיר את העץ, אתה מפקיר את הפירות. כן. אבל לשון העולם, להגיד לעץ זה הפקר, מי שרוצה הוא ייקח. על כל פנים, מה ראינו במשנה, בברייתא הזאת? אם יש סופי תאנים והשדה משתמרת מחמת הענבים, לא משנה, אז התאנים האלו פטורות ממעשרות. אותו הדבר, סופי הענבים, אם יש שומר שדה מפני מקשרות ומפני מדלעות. לפי זה, אז מה היה, למה אתה אומר? מה זה ביניהם? אותו מקרה. אני נקע דוגמה של תאנים, נקע דוגמה של ענבים. יש לי חף קמין, לא? אם שלא תאנים. זה מדהים, מה חף קמין? כל אופן למדנו שהפירורים האלו שנמצאים בבית, גם אם אתה שומר את הבית מחמת דברים אחרים, אבל כיוון שבעל הבית לא חושב בכלל על הפירורים האלו, אז אין להם חשיבות מצד עצמם. כמו לגבי תאנים. אני שומר את השדה בשביל הענבים. אבל השדה נשמרת בגלל התאנים. מה אכפת לי? אני מפקיר. השדה נשמרת מחמת הענבים זה משהו אחר. אבל התאנים זה הפקר. מותר לקחת את התאנים. ולא צריך מעשר. אז גם כאן, למה צריך לבטל את החמץ? בגלל הפירורים? הפירורים הם לא חשובים. מה תגיד? הפירורים הם נשמרים בבית? אז אגב, זה שזה נשמר בבית, אז יהיה חייב במעשר? אז יהיה צריך לבטל את זה? מה זה משנה? כן, מה זה משנה? לא הבנתי את ההקבלה. כן, שלושה קצת שקט, הגרון שלי גם ככה חדש. את השדה, כאילו הבנתי למה זה אסור, מותר בשום גזל. הסופי תאנים פטורים ממעשר. למרות שהוא משמר אותו. אפילו שהשדה שמורה. גם לגבי פירורים, אנחנו אמרנו שהבודק צריך לבטל את החמץ. למה צריך לבטל את החמץ? הגמרא אמרה, אולי נגיד שיש פירורים בבית. מה תגיד, הפירורים לא חשובים? כן, אבל הבית הרי נשמר. כשאתה יוצא מהבית, אתה נועל את הבית.
אז כשאתה נועל את הבית, אז גם הפירורים ביסקוויטים או הפירורי לחם, גם הם נשמרים. אומרת הגמרא, מה אכפת לי שהם נשמרים? כשאני נועל את הדלת, אני חושב על הפירורים האלו שנמצאים שם. אני נועל את הדלת בגלל שהרכוש בבית יישמר. אבל לא בשביל הפירורים האלו. ויש לי ראייה. אתה יהיה לך מותר לאכול מהם? לא בשביל לאכול, אבל בשביל לא יראה ולא יימצא, אני אעבור? לא לעבור לאיסור תורה. לא חייב עליהם, אין להם חשיבות. יש שפחות מכזית, תראו? או שפו לי יותר מכזית. גם אם יהיה כזית. בגלל שאין להם חשיבות, כאילו. כן, כי הרי, עוד הפעם, מדובר כאן באדם שבדק את החמץ. אז את החמץ שהוא ראה, הוא ביער. מה יש כאן חמץ? ניצן, אני יודע מה, מאחורי הארון, מתחת לזה שטיח, מתחת לזה במרתף. על חמץ כזה אנחנו מדברים. זה להפקיר. או, על זה אנחנו אומרים, צריך לבטל. צריך כאילו לבטל אותו מרשותו, או להפקיר. שאלה אם זה לבטל או לא להפקיר. לבטל והפקיר. זה עוד נידון, ובשביל זה אנחנו אומרים את שני הדברים. אנחנו אומרים בביטול, אנחנו גם כן אומרים לבטל, וגם אומרים שיהיה הפקיר. פעם שלישית. כן. אבל בכל אופן, זה מה שאנחנו אומרים. צריך שיהיה לבטל. אבל זה הגמרא אומרת, למה צריך לבטל? אומרת הגמרא, אמר רבא, גזירה שמא ימצא גלוסקה יפה ודעתיה ילווה. מפששים, שמא הוא ימצא איזה גלוסקה יפה, הוא ימצא איזה עבודת ביסקוויטים או קופסה של רוגלחים. ויגיד, איש, חבל עליה. מה, אני אלך לשרוף את זה עכשיו? ברגע שאתה חושב על זה, אה, חבל. אני לא שורף את זה. אז זה בחג עצמו. והוא רוצה את זה בחג עצמו. בחג עצמו, הוא בא לי ראי, הוא בא לי מצא, עד שהוא ישרוף, הוא באמת ילך לשרוף. אבל עד שהוא ילך לשרוף, בינתיים הוא בפנים מצטמק ורע לו. וגם זה לא משהו הוא ביטל. הוא לא ביטל. לכן הבודק צריך שיבטל. שואלת הגמרא, מה הבעיה? אז וכי משכחת לבטלה? למה צריך לבטל בזמן בדיקת חמץ? בוא נחכה, אם ימצא, שיבטל עכשיו, יגיד עכשיו, כל חמץ שיש ברשותי, בטל. למה צריך כבר בליל י"ד לבטל את החמץ? הוא יודע עכשיו שהוא לא... שלא עכשיו עבר. מה? לא תאמרו לו שאלה ובאה יראה. כבר ראית. מול הסכם אני ראית. אתה בא יראה? מה? יכול לחוס עליו. עמדת, בא יראה. עכשיו אם אתה רואה עם החמץ בביתך, אתה עובר הרבה על יראה. אבל אני הזכרתי אותו. לא, בסדר, אבל אם אתה לא מכיר. ראייה, נכון? לגן, נכון, נגיד... טוב, אבל הוא שואל איך הוא רואה טוב. דובר עוד שעתה עם החג, ויצא לשים בנק במזווה. הוא שואל, אבל ציון, למה צריך לבטל בי"ד? כדי שלא יעבור, אבל יראה, אבל יימצא. בלי שהוא ידע. אז מה הגמרא אומרת? כשנמצא, תבטל. רגע, אבל אני רוצה שתבטל מיד בליל י"ד. אין איסור בזה. אולי שימצא לך משהו. אין איסור במה שאני לא יודע עליו. אבל עכשיו ראיתי את זה יצאות, אולי פתאום יגב ללב, תשמע בוא נעלה קרוסון, תראה מה זה. עוד שאלה, תמצא אחר. יכול להיות שכיוון שהוא לא רואה את זה, אז בשבילו זה איננו. נכון. כל מה שאנחנו מדברים פה זה על חמץ ידוע. אך ביום הראשון תשביתו שעור מבתיכם על מה שאתה יודע. אבל כאן אתה לא יודע כלום. מה שאני לא יודע, אז איננו, אין לזה חשיבות. אבל זה הגמרא אומרת, אז למה לא נבטל את החמץ כשתמצא? ראיתי אותו. לא, עכשיו תבטל, מיד. ראיתי אותו עכשיו. כן? ועמדתי בלירה. לא, לא עברת. אתה תעבור, אם אתה מחשיב את זה, ויעבור פסק זמן כזה שאתה תגיד, אני אלך לשרוף את זה, אבל עד השריפה אתה תגיד, לא, חבל לשרוף, אולי אני אמכור את זה לגוי, אולי אני אתן את זה במתנה לגוי. זה מה שיקרה לי. תעשה פלפול, זה איך אני יכול לאשר את זה. זה אם אני אומר שאתה עד שתלך לשרוף. אבל אם אתה מיד מבטל, מיד אתה אומר, מסקוויטים, בטל ומבוטל כהפרדה. אולי גם לא לב. בסדר, אבל אמרת, בטל ומבוטל. בפריטה, אתה מבין. דקה אחרי זה אמרתי, אולי חבל שמתלתי. זה מבוטל. דקה לפני, ראיתי איזה בסביט יפה, היי. מה? דקה לפני, ראיתי איזה בסביט יפה.
מה זה מבוטל? אבל אם הוא לוקח לו חמץ שהוא ביטל אותו והוא כאילו עכשיו מתחיל לשמור אותו וזה, אז כל הביטול שהוא עשה, זה טעם, לא... למה? אתה לא שומר קצת חמץ במה? לא, אבל אם הוא מצא אותו עכשיו בפסח, שאומר, וואי, תראה איזה בקבוק ביסקי, וואי, שכחתי אותו ממנו בכלל. אז הוא לוקח אותו ומחביא אותו, זאת אומרת שהביטול שהוא עשה, זה מה שאומר, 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 למה? אז אני שומר עפר, שמר עפר לחבור. אז אלה דקה אתה לוקח אותו ורוצה להשקות זה אומר שהביטל שהוא עשה, לא ביטל שהוא עשה. אני לא אומר, שמו ירצה את הסגנה ודעת דבר, נכון? מה זה אומר? שמו ירצה, הוא ירצה את זה לעצמו. אז מה זה משנה אם הוא ביטל את זה עכשיו, הוא ביטל את זה לפני כן. אז אם הוא ביטל... אם הוא ביטל... הוא יכול לחזור בו, ואז הוא מגלה דעתו של... לא, הוא לא יגלה דעתו, לא, הוא לא מגלה דעתו. זה לא הורס את הביטול שלו. לא הורס, הביטול קיים, אבל עכשיו הוא מבטל את הביטול. אם כל לא עלה בעליו. אז מה זה ירצה את הסגנה? מה זה אמרנו שמעיקר מהתורה מספיק בביטול? או ביטול או בדיקה. יפה, ביטול. למה יצא לך עם בדיקה? השם יבוא ונמצא בחג. ויוכל. אז תיבטל. הוא לא ביגלה דעתו. כי לא, הולס לא בדיל למיניין שם. לא מצד שיגלה דעתו? לא. איפה כתוב שיגלה דעתו? שם פה. לא, ברן, ברן. מה שראינו מקודם. ברן, פה. מה אמרנו? הבודק צריך שיבטל. לא אמרנו המבטל צריך שיבדוק. אבל, אומר הר"ן, מפני שביטול זה תלוי במחשבתם של בני אדם ואין דעותיהם שוות ואפשר שיקלו בכך ולא יוציאו מליבם לגמרי. הוא יגיד כן, בטל ומבוטל, אבל באמת הוא לא מתכונן לבטל. נכון. אז ראו חכמים להחמיר שלא יספיק ביטול ויצריכו בדיקה וביעור, שמספיק גם כן מן התורה. או מפני שחששו שאם ישהנו בתוך ביתו יבוא לאוכלו. וזה צריכו גם כן בדיקה, אבל מהתורה היה מספיק ביטול. הביטול זה רק מהבדיקה. מהתורה או זה או זה. איך או זה? אם נעשה רק בדיקה בלי ביטול וימצא את החמץ בפסח מה הדין שלו? או, בשביל זה צריכו גם ביטול. רק ביטול. גם, לא רק בדיקה, גם בדיקה וגם ביטול. בדיקה זה דורא או לא? הר"ן אומר שכדי לקיים מצוות תשביטו שאור מבתיכם, אתה יכול לקיים או על ידי בדיקה וביעור, או על ידי ביטול. אחד משני הדברים. בא רב יהודה ואומר, אתה בודק, צריך גם כן לבטל. האמת, אם היו אומרים או ביטול או זה, אז כולם אומרים מבטלים. בסדר. חששו חכמים, שמא הוא לא יבטל בלב שלם. אז באמת היה מה לדאוג מהדבר. מה זה לבטל בלב שלם? אמרנו שהוא לא יכול לחזור בו. ביטל ביטל. כן, ביטל ביטל, אבל שיבטל טוב. מה זה ביטל טוב? הוא ביטל, לא קרה את הנוסח עצמו, וכיוון ביטל. לא קרה, אנחנו קוראים את הנוסח אחרי שהחמץ מכור לגוי, ואחרי שבדקנו ואין חמץ. אבל אם הוא רק מבטל, והוא בכלל לא בודק, והוא יודע יש לו מחסנים של בירה, הוא בכלל לא, הוא לא יבטל בלב שלם. מנתחים? שפוף המתיחה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שערים. שופכים.